עכשיו אנחנו נראה את הפציעה שלו. נפצע באזור החזה. צמחו לו כנראה נוצות כמו סיכות כאלה, וכנראה שהם נשברו בזמן נפילה. זה תקריב מסוים. כרגע אין דימום וזה התייבש, נקרש. מנגו גזור בצד אחד של הכנף, בצד אחד גזור מספר נוצות תעופה. אנחנו נראה. הצד השני הוא רגיל. כל הכבוד מנגו, כל הכבוד. כל הכבוד, תוקי טוב מנגו, תוקי טוב. בוא חמודי בוא. כל הכבוד מנגו. זהו.